על דרך הצלחות הוא אמר, גם כן זה אותו דבר שאנחנו דור שבסמגיע לחינוך, אנחנו צריכים לרומם את הילדים שלנו, ולא לדבר איתם בצורה חריפה מדי, כי זה על דרך מה שהאדמו"ר הזקן כותב, שהדור שלנו הוא דור חלש, וטעניות וסיגופים לא יעבדו, אז כך גם כן לגבי חינוך. אבל אני רוצה, הנושא שמדברים על העניין של הבית, אנחנו עכשיו קראנו פרשת פנחס. ועכשיו, אחד מהמילים שחוזר אולי הכי הרבה בפרשת פנחס, מילה אחת, משפחת, משפחת, משפחת. כשסופרים את כלל ישראל, משפחת הכורחי, משפחת הליבני, משפחת כל החושבי, כל השוכבי, כל השמות שם. משפחות. הרבי דיבר שיחה פעם על זה. דיבר לאנשי חב"ד. הוא אמר, הרי זה ידוע השאלה שחז"ל שואלים, למה הקדוש ברוך הוא היה צריך לספור את כלל ישראל? הקדוש ברוך הוא לא יודע. אבל התירוץ שחז"ל אומרים, כדי להראות את החביבות שלנו. מוינה מספר לכחובר, ולכולם שמש יקראו. אומר השאלה הקדוש, אומר, שהסיבה לנו שהקדוש ברוך הוא ספר אותנו, זה מכיוון שאנחנו מעט מכל העמים, וזה ידוע כלל שיש ביטול ברוב, אנחנו עלולים להתבטל בין הגויים, אז לכן, אם סופרים אותנו, דבר שבמניין אינו מתבטל. זה נותן חשיבס אפילו שאתה מעט. מהרבי, זה לא מספיק שספרו אותנו כיחידים כדי לא להתבטל. צריכים לספור אותנו כמשפחות. כי כדי שיהיה לנו ביטחון עצמי, זהות, תוקף, זה על ידי המשפחתיות. כשבאים למשפחה חזקה וטובה ומרגישים את המשפחתיות בבית, זה נותן כוח לאדם עם הערכים שהוא מקבל בבית, שהוא לא מתבטל כשיוצא החוצה. כשאנחנו מדברים על להתבטל, אז אנשים חושבים לכתחילה, אנחנו מדברים התבוללות, הכי גרוע זה כשמתחתנים רחמנא ליצלן מחוץ למסגרת. עם גוי, או עם גוי חס ושלום, לא היה לסי. אבל אומר הרבי, יש עוד מסוג התבוללות, זה התבוללות ערכית. אתה חי בעולם הזה, אתה חי בין הגויים, אתה חי בתוך עולם שזה לא גטו היום. היום עם הטכנולוגיה, הרבי כתב פעם לאישה אחת בפלורידה. הרבי אמר, כשחומת הגטו נפלו, הפך להיות מצב של משבר בזהות היהודית. כי עד נפילת חומת הגטו, החומה של הגטו שמר עליה. נפל חומת הגטו, זה היה התמודדות חדשה בזהות היהודית ולא להתבולל בין הגויים. אומר רבי, היום בטכנולוגיה כבר לא רק חומת הגטו נפלו, חומת הבתים נפלו, חומת הבתים מגדש נפלו, חומת הישיבות נפלו. דרך הטכנולוגיה הכל חודר, הכל שקוף, והתחיל התמודדות חדשה בזהות שלנו, בערכים שלנו, בהתבוללות לערכים שלנו. היום למשל שואלים אישה, כמה ילדים יש לך? אז אם זה יותר מ4, וזה מישהו ששואל שלא שומר תורה ומצוות, מתביישים לפעמים אפילו להגיד, מסתכלים, ואני שומע את זה, בטיפת חלב או אצל הרופא, אומרים, לא הגיע הזמן מפסיק, אין גבול, מתחילים להתבייש אפילו להוציא את זה מהפה, להגיד 7-8, זה בכלל אותו עניין. כשמדברים על מה זה שווה בן אדם, הוא חייב להיות מנהל או מנהלת של משהו, מהנדסת עורכת דין. וכשמישהו אומר, אני מנהל בית, כמו ששמענו קודם, אני
דיאטטית, פסיכולוגית, רופאה, מחנכת, הכל בתוך הבית. זה בכל ענות חלושה אומרת. בגלל שהערך, איך שהעולם מסתכל על זה, העולם מסתכל על זה וצוחק ולועג. אנחנו נמצאים בתקופה לא להתבייש מפני המלאכים, לעמוד חזק עם הערכים שיש לה. ולא להתבולל בעולם בגלל הערכים של עולם. אומר הרבי, מה נותן את הכוח ליהודי לחיות בעולם ולא להתפעל בערכים של עולם? המשפחתיות בתוך הבית. דבר שבמניין אינו בטל, איך? משפחס הכורחי, משפחס הלבני, משפחס. המשפחה ומשפחתיות זה דבר שאנחנו חייבים, אנחנו מייצרים את המשפחתיות הזאת. הרבי מביא בשיחה בפורים. רש"י כותב על הפסוק היום המאלו נזכורים ונעשים בכל עיר ועיר, מדינה ומדינה, משפחה. כותב רש"י המילה משפחה, מתאספים יחד, אוכלים ושותים יחד, וכך פורים לא יוסף מזרעם. אז הרב אומר, תסתכל על רש"י כותב, איך פורים נמשך מדור לדור, איך יש נצחיות לכלל ישראל, מתאספים יחד, אוכלים ושותים יחד, זה פועל את הנצחיות של פורים. וככה זה בכל התחומים שיש לנו, כל מה שיש לנו שיקר לנו, זה עובר מדור לדור דרך המשפחתיות, דרך הבית. שולחן שבת, האווירה של שבת, מה שהילדים שלנו לומדים בבית הספר, בתלמודי תורה, זה תוירס חי. אבל זה התוירס שנמצא בתוך הספר. מה שהם לומדים בבית, זה תוירס חי. הם רואים איך שהתוירס חי לבד המסורת פוחם בתוך הבית. לא רק דיני קשרס, רואים את הקשרס, אוכלים את הקשרס. לא רק יודעים הלכי שבס, רואים שבת, יודעים שבת, מרגישים שבת בתוך הבית. וחגים והכל. וזה מה שיש. הקדוש ברוך הוא הטיל את זה עלינו כהורים. בבית שלנו, אני אומר את זה תמיד לזוגות שמתחתנים. זוגות צעירים. אתה ראש ממשלה, שר אוצר, שר חינוך, שר בריאות, שר איכות הסביבה, הכל. איזה חוקים ואיזה נועלים ואיזה אווירה יהיה בבית, אתם מייצרים בבית שלכם. בבית של ההורים שלך יצאו. בבית שלכם אתם מייצרים את זה. כדי שהנר יכול להעיר, זה תלוי באוויר. אתה מכסה את הנר, ואתה לא נותן לו חמצן, הוא נכבה. האווירה בתוך הבית גורם איזה אור יצא מהבית הזה. איך הילדים יעירו. האווירה של יראת שמיים, של חסידות, של הקפדה במצוות. הידור מצווה, כל הדברים זה האווירה שאנחנו מייצרים. מעשה אבות סימן לבנים. אז אנחנו אומרים מעשה אבות סימן לבנים, אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, מעשה אבות סימן לבנים. אבל יש מעשה אבות סימן לבנים, אנחנו מעשה אבות סימן לבנים. יש גמרא במסכת שבת, כתוב הרגיל בנר, אבי בניו תלמידי חכמים. אומר רש"י, מה זה נר? נר שבת ונר חנוכה. למה הרוגל בנר אבי בניו תלמידי חכמים? כי נר מצווה בתורה אור, כך כתוב בגמרא. הנר מצווה מביא לתורה אור, תלמידי חכמים. אומר עיר יעקב, במקום. אז למה כתוב הרוגל בנר? תכתוב הרוגל בנר שבת ונר חנוכה, ובוא לתלמידי חכמים. למה אתה כותב רק נר? אומר עיר יעקב עוד פירוש. הרוגל בנר, אם אתה בבית רגיל בנר, שבלילה אתה יושב ולומד עם נר, יש חשמל דלוק. הילדים שלך רואים שאתה לומד בנר, אז הריבון תלמידי חכמים. הם יראו אותך, מה יש לו וזה סמלמון? הם רואים מה העיקר ומה טפל אצלך בבית. לא רק זה,
כשרואים את היחס שלך כלפי מצווה, היחס, זה לגמרי משנה אצלו גם כן. אני שמעתי את הסיפור הזה, אחד מגדולי ראשי ישיבות בדור הקודם, הוא היה חברוס עם הרבי בפניה, הרב הוטנר עליו השלום, על בעל פחד יצחק. הוא סיפר שהוא היה, הוא ראש ישיבת חיים ברלין בניו יורק. הוא סיפר כשהוא היה בן 8-9, הוא נכנס הביתה, הוא סיפר לו, אמא שלו, תוך כדי שהוא נכנס הביתה, שהוא, היום הם סיימו את פרק המפקד, בו במציע, פרק שלישי, בחדר בתלמותיה. מעניין, והוא נכנס לחדר השינה שלו. הוא יצא מחדר השינה אחרי חצי שעה, והוא ראה על השולחן מפה לבנה, פמוטים עם נרות, והוא הריח בריח של עוגה. נכנס למטבח, והוא ראה אמא שלו בבגדי שבת, אז הוא מיד שאל אותה, אמא, מי האורח שהולך להגיע עם כל הרעש הזה, כל משהו? אז אמא אמרה, אין אורח שמגיע. עוד מעט אבא מגיע הביתה. אז מה הולך בו? אז היא אמרה, מה זאת אומרת? אתה אמרת לפני כחצי שעה, שהיום אתה סיימת פרק המפקד בתלמותיה. הבן שלי סיים פרק בגמרא. הבן שלי סיים פרק בגמרא. אנחנו הולכים לעשות סעודת מצווה. זה סיים פרק. הבן הראשון שלי שמסיים פרק. כולם יבואו, אבא יבוא, ואנחנו הולכים לעשות סעודת מצווה. עם עוגה והכל. אז מה הוא אמר? הוא אמר, כשאני ראיתי את המפה הלבנה, את הפמוטים, הרחתי את העוגה, ראיתי את הבגדי שבת של אמא, אז אני הבנתי את החביבות של לימוד תורה. כל הדרשות ששמעתי בתלמותיה, וכל הדרשות שהייתי שומע מאבא, זה לא הגיע, זה לא נכנס לי לעצמות, עד שאני ראיתי במוחש את החביבות, איך שאמא שלי התייחסה לסיים מסכת, לסיים פרק המפקד. וגם אצל אבא שלי עליו השם, כשישבתי שבעה, הגיע יהודי שהוא היה ממלא מקומו בתלמותיה בייס יהודה בדטרויט. הוא אמר, אבא שלך נסע לרב להיות שבט, הייתי ממלא מקומו. אנחנו עמדנו לסיים פרשת ויצא. הילדים לא נתנו לי לכבד ילד להגיד את הפוסק האחרון, כי אמרו, אצלנו נהוג שעושים מכירה פומבית על הזכות להגיד את הפוסק האחרון, ועם הכסף הולכים וקונים כיבוד ועושים מסיבה. הוא אמר, הם עשו מכירה פומבית, וב-1953 זה נמכר $1.77 את הזכות להגיד את הפוסק האחרון. ולמחרת הם עשו מסיבה. וכשהיא שמעתי את זה, אמרתי את עצמי, בואי נשאול לו, כמה סיומי פרשס היה לילדים שלי שלא ניצלתי את זה? כמה סיומי מסכתות במשנייס שלא ניצלתי את זה? כמה פרוקים שהם למדו שלא ניצלתי את זה? חלק ממתן תורה לא היה רק מתן תורה. חלק ממתן תורה היה גם כן את הקוילוס וברוקים של מתן תורה. בברכס קרישמה אנחנו אומרים, וקרבתנו מלכנו לשמך אדונו, ובונו בחרתי מקולם הלושן, אומר בשולחן אורך, מה צריך לכוון שאתה אומר, ובונו בחרתי מקולם הלושן, מתן תורה. וקרבתנו מלכנו, מה עם הר סיני? מה ההבדל בין זה לזה? יש מתן תורה, אבל יש מים הר סיני, הקוילוס וברוקים שלנו. והקולות וברקים אנחנו יכולים לייצר בתוך הבתים שלנו. את ההתייחסות שלנו כלפי מצווה. את הדרך ארץ והדיסקובת שאנחנו עושים כלפי עניין של הדלוקת נר שבת. הסבתא, איך שהיא הייתה מתייחסת לזה, גדלתי בבית שסבתא גר אצלנו. 10 דקות לפני הזמן. בבגדי שבת בתחילה ורחימה. בתחילה ובקושש בתפילה של 20 דקות לעמוד על יד הנר.
הרגשתי ממש הלוואי שהייתי מתפלל יום כיפור כמו שהייתה מתפלל כל שבוע. את היחס הזה, את הכובד הזה, את ההוד, זה חלק ממה שאנחנו יכולים לתת בבתים שלנו בכל. זה חלק מהמשפחתיות בשולחן שבת, שאנחנו מכינים את עצמנו בשולחן שבת. שיש לנו סיפורים שמתאימים לילדים שלנו. יש לנו דברי תורה שמתאימים למשפחה שלנו. לא ארוך מדי, לא עמוק מדי. ושאנחנו מבקשים מהילדים שהם יכינו דברים. ולתת להם את הספרים שקל להם. ושהם יכולים להגיד, אבל שגם אנחנו, מי שטורף בערב שבת יאכל בשבת, הכנת המאכלים הרוחניים, ולעשות את השולחן שבת שיהיה דבר נעים, את המשפחתיות הזאת, ולא רק זה, מתאספים יחד ואוכלים ושויסים יחד, גם כן ביום מויס החול. יש אפילו סטטיסטיקה. דוקטור טברסקי, שיהיה מאמריקה, עשה מחקר נוער נושר בתוך הקהילות הדתיות והחרדיות, ושאל יותר מ-400 משפחות כל מיני שאלות, והוא כותב שהם עלו על משהו שלא חלו. הם עלו על זה שהמשפחות שאכלו ארוחות משותפות יותר ביחד, שם היה פחות את האישייה ממשפחות אחרות. אני כששמעתי שהוא אמר את זה, אז אני אמרתי מיד, הרבי אמר, רש"י, מתאספים יחד, אוכלים ושותים יחד, וכך יש את המצוות. גם כן להשקיע כוחות. וזה חלק מהמייסור בסביב לבון. ואפשר לראות את זה אחר כך במשך שנים רבות. ויש עוד נקודה, אני רוצה להגיד את זה. הרבי דיבר על עניין של דוגמה חי. בשעת מתן תורה כתוב, יש שיחה ידועה שהרבי דיבר על זה, שבשעת מתן תורה כתוב כל גודל לא יוסף. שלא היה הד לקול של הקדוש ברוך הוא במתן תורה. לא היה הד, לא היה בת קול. אז הרבי שואל את השאלה, בשביל מה הקדוש ברוך הוא עשה כזה נס שלא יהיה הד בקול של מתן תורה? מה המשמעות? זאת אומרת, הד אומר שיש ריבאונד. מגיע לאיזשהו מקום חזק, והקול חוזר. אבל מכיוון שהמטרה של מתן תורה זה שהקדושה ולכוס יחדור בכל דבר, יספק בכל דבר, יבלע בכל דבר, לכן לא היה הד, בגלל שלא היה מקום שהיה ריבאונד. ככה. במובן שלנו, מה זה אומר לנו? כהורים. זה אומר שאנחנו צריכים לדאוג אנחנו צריכים, אני כבר בירכתי. הייתי באיזשהו מעמד שמישהו התחיל לפלפל, אם זה נקרא שויסל לצומר, בגלל שהם דיבר, אני כבר בירכתי, זה היה בסדר. אוקיי. מה זה אומר שלא היה הד בשבילנו? זה אומר שבבתים שלנו אנחנו צריכים לדאוג שלא יהיה הד, לא יהיה ריבאונד בעניונים של אנוכי השם אלוקיך. ואני אתן לכם כמה דוגמאות. דבר ראשון, אני אתן לכם דוגמה מה שאני ראיתי במוחש. שאלו אותי, על פי מנהג חב"ד, איפה נוהגים להדליק נרות חנוכה? על יד החלון או על יד הדלת? אז אני אמרתי, בחב"ד נוהגים פתח ביתו מבחוץ מול המזוזה, צד שמאל. אבל אמרתי, יכול להיות שהיום יש עוד מקום איפה אפשר להדליק נרות חנוכה. תסתכלו. על יד המחשב. פתח ביתו מבחוץ. היום אפשר להגיד לא רק על יד המחשב, אפשר להוציא את הפלאפון ולשים את זה על השולחן, על ידו גם כן, פתח ביתו מבחוץ. יוצא שיכול
מכשירים בתוך הבית, ששם יש ריבאונד. אנוכי השם אלוקיך לא נכנס לשם. יש הד. יש מחסום. אני לפעמים בא לבתים, בחוץ לארץ זה קרה לי כמה פעמים. אתה יודע, יש חדר בבית שהוא פטור ממזוזה. ולפעמים צריכים להיכנס לשם. נכנס לשם, אני יודע שזה פטור ממזוזה. אבל לפעמים אני פתאום רואה ספרות, ז'ורנלים, עיתונים, שנכון שזה פטור ממזוזה, אבל אנחנו סובלים צמצומי כפשוטו. הקדוש ברוך הוא בכל זאת נמצא בתוך החדר הזה. ואי אפשר לתת ריבאונד בחדר הזה גם כן. כל הבית שלך יהיה קדוש, ופתאום שם הילדים יכולים לראות דברים רחמנא ליצלן. זה נקרא שיש מקום שיש הד. זה חוזר. זה לא חודר. היה אצלי פעם זוג, הם דיברו איתי על הילדה שלי, היא הייתה בתיכון, בת 15-16. והיא התחילה לתת לי על הראש, על התיכון, על המורות, והכל זה. ואני אמרתי, תשמעי גברת, אני מסכים שבחינוך תמיד יש צורך להשתפר ולעלות וכו'. אבל את יודעת מה? לנו לא, אין לנו שליטה ב100% על כל מורה ומורה. אבל יש, כן, על עצמנו יש יותר שליטה. אני רוצה לשאול אותך שאלה, אני מבקש סליחה מראש אמרתי לו. וזה היה לפני עידן של אינטרנט. אני מדבר על סיפור של לפני 20 ומשהו שנה. שאלתי אותה, תגידי לי, איזה סוג ספרים ועיתונות וז'ורנלים יש לך בחדר שינה? אז היא אומרת לי, את הדור, היא אומרת לי, מה שיש לי בחדר שינה זה לא הביזנס של הילדים שלי, זה עניין אישי. אמרתי, פה את טועה. אם את חושבת, אמרתי, שההורים שלך לא מרגישים מה שקורה, יש פה טעות. הם מרגישים עם היהדות שלך והתורה והמצווה שלך, זה פשרני, אז גם הם, אם הם מרגישים שאפשר לעגל פינות, גם הם מתחילים לעגל פינות, ויופי כוח הבן יותר מכוח האב. כי אם העניינים לא רציניים, ואפשר להתפשר, אז אפשר להמשיך. אותו דבר, היה אצלי לא מזמן איזה זוג. התייעצות שלום בית. הבעל בא מבית, משפחה, שמקפידים על קשריס, רק הרב לנדו ובד"ץ הידכם. האישה באה ממשפחה, שגם חתם סופר, אגודת ישראל, ועוד מהדן, הכשרים של מהדן, רב רובין גם נכנס לבית. בא, זה היה זוג צעיר כמה חודשים אחרי הנישואים. ווס טוט mir מה אני אעשה אשתי? אז אמרתי תשמע. בבית שלך, אם אתה רוצה לשמוע רף גבוה, בבקשה. אבל אל תצפה שבאים להורים, אצל ההורים שלהם ככה זה, אז לא צריכים להקפיד על זה. אתה רוצה, יש דברים שאתה רוצה להקפיד, אבל לא צריכים להקפיד. ככה. פתאום היא פותחת את הפה. היא אומרת, יש לי משהו שאני רוצה לשאול. בעלי מסתובב עם מכשיר אייפון, אינטרנט פתוח, לא רק שאין לזה הכשר של חתם סופר, אין לזה הכשר אפילו ברבנות הראשית. זה הפקר פתשתי כמו שאומרים. זה כן בסדר, אני לא מבין, אני רוצה להבין. למה על מה שאני מכניס בפה שלי, זה צריך להיות רק זה וזה. אבל המכשיר הזה, שזה לכל הדייס יש לזה השפעה על בן אדם, זה יכול להיות בלי שום הכשר כלל. ואחר כך הוא רוצה שידים שיוולדו בתוך הבית הזה, הם יגדלו להיות מלוכים. כן, יש כל מיני סוגי מלוכים. יש גם שייטים שהם מלוכים. אבל אנחנו רוצים שיהיו מלוכים כמו שצריך. אם אנחנו רוצים שהילדים יהיו מלוכים, אנחנו חייבים לדעת. לפחות, אנחנו צריכים לדעת להבין עד כמה
ההתנהגות שלנו והרצינות שלנו כלפי כל הדברים. מי מדבר על גם כן, אתה יכול לפעמים לשבת על יד שולחן שבת, ואז פתאום מתחילים לדבר, ועולה על השולחן איזה רב, או איזה מלמד, או איזה איש גלוי, עסקן, ואנחנו מוצאים מהפה שלנו לפעמים כמה מילים ככה עסיסיות כמו שאומרים. אז אני אומר, בוא נשמע. לא רק בין אדם למוקם זה שייך לתויר. גם בין אדם לחבר. אתה יש לך איזשהו מחלוקס, איזשהו חלוקי דייס למישהו. אתה לא מסכים למישהו, אבל זה לא אומר שבגלל זה שפיכות דמים ואלבונס פני אדם, יחילס לשון הורו יצוא שמרה. אתה מלמד לילדים, כל גודל ליוסף, פה יש ריבאונד. ובין אדם לחברי, אני יכול להוריד את כל הכללים, אם אני חולק על מישהו, אם אני חושב שהוא לא בסדר. בין אדם למוקם, רק בג"ץ ורב לנדו. בין אדם לחברי, אפילו לא רבנות. אבל ילדים גודלים, הם אומרים, הם לומדים מאיתנו את הערכים האלה, והם לומדים. זה מה שראיתי שזה תוירס חיים. בבית שם אתה לומד מה צריכים להקפיד. מה זה סתם דיבורים ומה זה חיים. כמה זה רציני. אני הלכתי לבקר את אשתי, הדודה שלה, היא שכבה על ערש דווי בתל השומר. רגעים האחרונים. באתי לטיפול נמרץ. נכנסתי, הייתה מחוברת לכל המכשירים. בהכרה, אבל ברגעים האחרונים. היא ראתה אותי מרחוק. איך שאני נכנסתי. מה התגובה הראשונה שלה כשראה אותי מרחוק? מיד הרימה לו יד לחסות יותר טוב את הסרט. טיפול נמרץ, רגעים האחרונים. אבל האינסקייט, הרצינות שלה, היראת שמיים שלה, ראיתי מיד מרחוק היא ראתה שבאתי. זה לא בא סתם, זה מראה שזה אויסיס חקיקה, זה חקוק אצלה, תויר מצווה ויראת שמיים. זה מה שאנחנו צריכים לעבוד על עצמנו בתוך הבתים שלנו. למדתי בברורה בישיבה, רב ניסן נמנוב, למדנו בחסידות, שיעור חסידות. היה שיעור, למדנו קונטס אבוידה. באמצע השיעור אנחנו לומדים על העניין הזה של ריה, כמה שצריכים להיזהר על מה מסתכלים, כי זה פוגם בעצם הנפש וזה משאיר צלקות. תוך כדי שהוא מלמד את זה, זה היה בחדר קטן, 16 תלמידים. תוך כדי שהוא מלמד את זה, הוא פורץ בבכי והוא לא מסוגל להמשיך את השיעור ל5 דקות. ואני יושב ממולו ואני אומר לעצמי, הייתי בחור בן 17, רק לעצמי, רבויני שלו, מה ראה רב ניסן בחיים שלו שהוא פורץ בבכי בצורה כזאת? איך אומרים? אומרים חסידים שמה שרב היל פרצ'ר ראה במשך 80 ומשהו שנה שהוא חי בעולם הזה, בחור הולך פעם אחת ברחוב עכשיו, הוא רואה. אז מה הוא ראה? אבל מה אני ראיתי יותר מזה? ראיתי שהוא לא רק למד את קונטס אבוידה, הוא לא רק לימד אותנו קונטס אבוידה, הוא חי קונטס אבוידה. הוא לקח את זה ללב, זה החיים שלו, זה מציע שלו. אתם חושבים שאני זוכר כל מה שלמדתי אצלו בתוכן? המעמד הזה ש5 דקות הוא לא מסוגל להמשיך והוא בוכה, זה אמר לי את הכל. האור וחייס נפשנו שניתן לנו על ידי חסידס, ראיתי את זה אצלו שזה חלק מהחיים שלו. וכמו שהרבי כותב במכתב, במה שמונח הראש של הבית, גופה בוטר ישר אזיל. הגוף הולך אחרי הראש כתוב. במה שמונח עקרת הבית, שעיקר הבית, הגוף הולך אחרי עיקר. ולכן, הלימוד עצמי, ההשתלמות עצמית, להמשיך להשתתף בשיעורי תורה, בהרצאות, בהתוועדויות,
זה נגיע לא רק עצמנו כבני אדם, אבל אנחנו אנשי משפחה, זה נגיע לילדים שלנו וכל המשפחות. התוכן שלנו זה עובר לילדים שלנו. ואנחנו לא חיים באי, ויש לנו דילמות בחינוך. ולכן אור חינוך שקם את אפשרות להשתלם ולהתייעץ, סדנאות, להרים טלפון, לשאול. אי אפשר לתאר את גודל העניין כמה שזה יכול לעזור לכל אחד ואחד. ועשה לך רב, וקנה לך חבר. זה בכלל לא בחיסס הערך לאדם שהוא צריך להתייעץ. אדרבה ואדרבה, זה ריאל חוכם. איזהו חוכם אלוהים מבין כל עולם שהוא מבין את זה. לכן אני אומר לך, צריכים לתפוס את ההזדמנות. חינוך זה היסוד והעתיד של כלל יסוד. המשפחות שלנו זה האחריות שלנו, את הזכות שלנו וזה העתיד. אנחנו אחראים עליהם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוחות, אבל מה? צריכים לנצל, צריכים ללכת, צריכים לפעול, צריכים ללמוד, צריכים להשתלם, צריכים לבד להיות אצלי. אני אסיים עם סיפור קצר. כי אחד מהדברים כחינוך חסידי, זה מספר סיפורי צדיקים. בפרט בשולחן שחס, או שיהודים הולכים לישון בלילה, לפני. בדרך סיפור אפשר להעביר אותם. אנחנו היום, כחסידים, כשיש לנו סיפור מהרבי, זה מחזק את העסקה של המשפחה, של הילדים שלנו לרב. כשיש לנו לפעמים סיפור שקרה אחרי גימול תמוז, אני נהנה לספר את זה. כי זה מאוד חשוב שהמשפחות והילדים שלנו ידעו עד כמה שהרבי נמצא איתנו גם היום. אני אספר סיפור, הרב זילברשטרום אחר כך יכול לשנות אחיו ליותר פרטים, כי זה עם האח שלו, אחד מהרמים בישיבה קטנה אצלנו ברחובות, שהוא קיבל טלפון. אני כשמעתי את הסיפור כבר קלישאי, אז הפרטים זה צריכים לשאול אותו, אבל מה שאני שמעתי. לפני לא הרבה זמן, באופקים הולכים לבנות עכשיו בניין, באמצע בנייה, לעילוי נשמת הבת של השליח הרב הרשקוביץ. שהיא נפטרה לפני 2.5 משהו. 2. בונים את הבניין, הרב זילברשטרום קיבל טלפון מבית חב"ד אופקים, ביקשו ממנו, מכיוון שהוא היה כל כך הרבה שנים אצלם. הוא קיבל דולרים מהרבי, האם הוא יכול לתרום אחד מהדולרים שקיבל מהרבי עבור קרן הבניין, שהם ימכרו את זה והם יכולים לעשות כסף. אז בהתחלה, אתה יודע, להיפרד עם דולר מהרבי זה לא קל, מה צריך לחשוב על זה? אותו לילה הוא חלם חלום, הוא מצא את עצמו ב-770, והרבי, מול הרבי והרבי נותן לו דולר. קם בבוקר, מעניין. למחרת, הבת שלו חולמת חלום שהיא נמצאת בסבב זבלי, וגם היא מקבלת דולר מהרבי. אחרי 2 חלומות, הוא החליט, אוקיי, הרים טלפון לאופקים, אני אתן לכם דולר מהרבי. הגיע גימול תמוז, הלך להשתתף בהתוועדות המרכזית בבית מנחם בכפר חב"ד. הוא רואה את הרב יוסי פריימן, שליח של הרבי בזיכרון יעקב, הוא הביא קבוצה של מקורבים להתוועדות. הרב פריימן רואה את הרב זילברשטרום, והוא היה הרם שלו בישיבת חב"ד ראשון לציון לפני הרבה שנים. הוא אומר לו, הרב זילברשטרום, יש לי משהו בשבילך. הוא מוציא מהכיס שלו תמונה איך שרב זילברשטרום לפני הרבה שנים, או כבחור או כאברך צעיר, מקבל דולר מהרבי. אז הוא אומר, מאיפה יש לך את זה? אז הוא אומר, לפני שנכנסת להתוועדות, בחוץ יש צלם מרדכי ברון, הוא מוכר תמונות ישנות מאנשים שהיו בחלוקת דולר. אז אני חיפשתי את התמונה שלי, אם יש, בינתיים אני מצאתי את התמונה שלך, וזה הזכיר לי כשאתה היית תרם בישיבה קטנה לפני כמה 20-25 שנה, זה הזכיר.
אז אני אמרתי, אני אקנה את זה ואני אתן לך את זה, שאני אוהב אותך. אז הרב זובישן אמר פה, הרב מרדכי ברון הצלם, אנחנו גרים בשכנות, מכירים אחד מישהו. למה הוא אף פעם לא הביא לי את התמונה? אז הוא ניגש אליו. הוא אמר לי, מרדכי, אנחנו בשכנות, למה אתה לא הבאת לי את התמונה? אז הוא אמר לי, לא ידעתי שזה אתה, אני לא הכרתי אותך. מישהו אמר לי, תסתכל מאחורה ואתה תראה, מישהו אמר לי שבכלל התמונה הזו זה של מישהו אחר. הוא הופך את התמונה, הרשקוביץ אופקים. מישהו בניו יורק אמר לו שזה נראה לו שזה הרשקוביץ מאופקים. ועל התמונה כתוב הרשקוביץ מאופקים. תן את הדולר. ובגימל תמוז, אני שואל אותי, איזה לא בל שם ספימייסי? ולכן גם כי בבתים שלנו צריכים לדבר על הרב, צריכים לספר על הרב, וכששומעים כאילו סיפורים, כמו של רוב, צריכים לספר את זה הלאה. שהילדים שלנו ידעו עד כמה שהרב מלווה אותנו ונמצא איתנו גם היום. וזה חלק מהחינוך החסידי. ושהשם ייתן שאנחנו נצליח בחינוך, להשקיע בזה, ונוכל להגיד ראו גידולים שגידלנו ויהיה משפחות, להקים את המשפחות של ההמשך של כלל ישראל, ונזכה כבר שיהיה יהופכו יום המלו לסוסם הסינכו וביאס בשיר צדקנו, ובהר בימינו ממש.